אתה שנמצא בחול, הלוואי שגם אתה היית יכול להיות איתנו. אבל אתה יכול להתגייס בזה שאתה עוזר לנו להביא לחיילים שלנו שמסכנים את עצמם בעזה למען כל העם היהודי. אנחנו עושים יחד עם עמותת אהבת חינם פעילויות של מוזיקה, אהבת חינם, נותנים להם אוכל, בשרים ושתייה, נותנים להם ציוד, מעניקים להם תפילין שהם כל כך צריכים. החיילים יוצאים ורואים אותנו מחכים להם ולא מתייחסים לפוליטיקה, זה מחבר אותם. גם אחרי המלחמה וגם עכשיו זה נותן להם כוח להמשיך להילחם. חייל שיצא מעזה אחרי שהוא היה שם כמעט 40 יום, כשהוא ראה אותנו הרגיש שהוא חזר למשפחה. הוא אמר לי ככה, כל המלחמה שלי, אם לחמתי בשביל אנשים כמוכם, עשיתם לי חשק לחזור ולהילחם עוד ועוד, לשמור על עם ישראל ולשמור עליכם ועל הבית. אתם אלו שמתגייסים עכשיו. אז בואו, תתגייסו, לקחת איתנו ביחד ולעזור לחיילים האהובים האלה. יחד עם עמותת אהבת חינם ובעזרת השם, נראה ניצחון, נראה שמחה, ועם ישראל ינצח. עם ישראל חי.